איך להדליק מדורה בתוך הסלון שלכם וליהנות מאווירה מיוחדת, אבל בצורה בטוחה לגמרי? זאת מדורה שאפשר להדליק בתוך הבית, ליצור אווירה מיוחדת, או אפילו לתת כמתנה מרגשת בצורה הכי בטוחה שיש. בלי עשן או ריח של שריפה. אז מה צריך לעשות כדי ליהנות מהאווירה המיוחדת של מדורה בתוך הסלון שלכם? 1. מניחים את הקערה. 2. מניחים את המבער שקיבלתם במרכז הקערה ומכסים עם האבנים שמגיעות בפנים. טיפ קטן מאיתנו, מומלץ לכסות את המבער כדי לקבל את התחושה המיוחדת של האש שיוצאת מתוך האבנים. 3. מדליקים את הפתיל של המבער, וזהו. תוך 3 שניות הלהבה המיוחדת תיצור את האווירה הכל כך קסומה הזו. בונוס קטן ממני, אפשר לטפטף כמה טיפות של שמן ארומטי על האבנים, וככה תקבלו ריח נעים ומרגיע בכל הבית שלכם. וחוץ מלהריח טוב, ככה קיבלתם מדורה אלגנטית ועדינה בתוך הסלון או בגינה שלכם. וכל זה בלי ריח, בלי עשן, בלי חומרים מסוכנים או מזיקים, ועם התקנים המחמירים ביותר. המלאי מוגבל, ולא בטוח שישאר לו עוד הרבה זמן. אז אם גם אתם רוצים להוסיף לאווירה של הבית שלכם, תיכנסו ללינק כאן בתיאור הסרטון, ותהנו מ-30% הנחה.